שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק הראשון של כל האתר הזה. עשיתי את הפרקים הראשונים כבר איזה 3 פעמים ולא יצא טוב. היום אנחנו נשחק Don't Starve. רוב הסרטונים שלי יהיו על Don't Starve, אבל גם אח שלי יעשה פה סרטונים. הוא יעשה סרטונים הרבה על מיינקראפט, אולי קצת משחקים אחרים, אבל אני אתמקד ב-Don't Starve. Don't Starve, כמו שאתם רואים שאני משחק בו עכשיו, הוא משחק מאוד מאוד כיף, מאוד מאוד קשה. הוא כזה, הוא מיינקראפט, רק שהוא יותר מאתגר. נגיד, מיינקראפט זה כל כך מאתגר, אתה לא... אם מסתכלים על מיינקראפט ליד Don't Starve הוא הרבה יותר קשה, ומיינקראפט, אם מתים פשוט חוזרים. ו-Don't Starve, אם מתים, כל העולם נמחק, וכל מה שעשית נמחק. הדבר הכי שאתה מקבל אם אתה מת, זה נקודות שאתה משיג לשחקנים. אוקיי, שנייה, אז בואו נתחיל לשחק. אני הגעתי ליום 108 בעולם הרגיל שלי, זה אח שלי, יום 3. הכסי שלו זה 15. אז, וזה קשה מאוד להגיע ליום 108. יש כאלה שהם פורסים במשחק הזה והגיעו ליום 1000. זה ממש מוגזם. אז אוקיי, אז בואו נמשיך. אנחנו נתחיל עולם, נשחק ווילסון, אני אראה לכם את השחקנים שאפשר להשיג. יש לנו ווילסון, יש לנו את זה, יש לנו את זה, יש לנו את זה, יש לנו אותה ואותה. וכל השאר הם שקשים להשגה. מאוד קשים להשגה. אוקיי, אז בואו נתחיל לשחק. העולם, לא נשנה כלום בעולם, יש פה דברים רגילים, אפילו שהאפדייט הבא הוא יהיה ממש טוב לעשות עולם חדש, כי האפדייט מוסיף כל כך הרבה דברים שצריך להתחיל עולם חדש. אוקיי, אז אני אפסיק את הסרטון, אני אעשה פוז ואני אמשיך, כי זה תמיד עושה לי לאגים. אתה מקליט? אני יודע. אוקיי, המשכנו. התחלנו לשחק. הנה זה. אוקיי. יאללה, בוא נעשה את הדבר הזה. ניקח קצת פרחים, איזה כיף לנו. פרחים. בוא נראה, העולם שלנו רגיל, יש לנו דבר מיוחד. חור תולעת על ההתחלה של המשחק. זה ממש הרבה מזל צריך לזה. אוקיי, נשיג קצת פלינט על השנייה הראשונה של המשחק. זה גם מצוין, הכל פה מעולה. איזה עולם טוב יש בדבר הזה. אני חושב שאנחנו נשרוד במרום הזה הרבה זמן. אנחנו ניקח את כל אלה, וניקח גם את זה, ונכין לנו את זה, כדי שנוכל לקרות עצים. לוחצים על ספייסבר כדי לקרות עצים. וזה מביא לך עץ. הנה, קראתנו עץ אחד מת, נשארו עוד מיליון. אוקיי, קרות עוד עץ בשביל הלילה. אוקיי, צריך להשיג 12 פרחים בהתחלה של המשחק. אם רוצים שהשפיות תהיה שפיותית, אז שזה יהיה, כדי שלא תמות משגעון על 10 ימים הראשונים של המשחק. כי זה יכול לקרות, וזה מאוד מעצבן. אז אתה יודע מה, אני תמיד עושה 12 פרחים בהתחלה של המשחק. הנה, הגענו ל6, עוד 6 פרחים, לא יעשה שום דבר רע. 12 פרחים בהתחלה של המשחק. הנה עוד פרח אחד, ואנחנו עוד שנייה משיגים עוד מספיק. כן, אפשר להכין את זה, אין לנו מה לדאוג. אפשר להכין מדורה. אוקיי, ניקח קצת דשא ועצים כאלה. נוכל להכין מלא דברים. אוכל זה הדבר הכי חשוב במשחק הזה. כמו שאתם רואים, פה בצד יש לנו מד אוכל, שנגיד הוא יורד עכשיו 150, זה הכי גבוה. זה במד אוכל, שנייה אני אדיק את הזמזם שלנו, שאמר שיש לנו רבע שעה לסרטון, אז אני אוריד את 2 דקות. אז אוקיי, הנה עוד פרחים, קצת ארנבונים שצריך לתפוס עם נקודות. אם אתם לא יודעים,
והיא חוזרת לתוך החור שלה, כל בטח זה. או, הנה, היא לא חזרה לתוך החור הרבה. והיא מתקרבת אלינו לחמודה. בשנייה, היא מתקרבת אלינו בשנייה שהיא מתקרבת אלינו היא בורחת. איזה פחדנית הארנבה הזאת. אוקיי. זה לא כאילו שאנחנו נהרוג אותה על בשנייה שהיא מתקרבת אלינו. אוקיי, השגנו כאלה. נכין גרלנד. ויש לנו עכשיו פרחים יפים על הראש, וגם יש לנו לא. ועכשיו גם יש לנו דברים יפים שהספיות שלנו פה תעלה. ועכשיו עד הסוף, הנה הוא מעצבן. מאוד מעצבן. הוא אחד הדברים הכי מעצבנים. הוא אוכל לך את כל התותים. והוא עכשיו הולך ללכת לאכול תות, ואנחנו אמרנו לו, לא, אתה לא אוכל תות. כי אנחנו צריכים את התותים האלה. לא, כי לא נתקפתי. אם הייתי רואה אותו על היום הראשון, זה היה טוב. זה מצוין. בוא נראה איך אנחנו נער אותו על היום הראשון. אוקיי, זה לא יקרה. אוקיי. אנחנו בהתחלה ממש טובה. איך הגיע הלילה, נכין לנו בסיס. לא בסיס, נכין לנו אש. בבוקר ננסה למצוא ביפלואים. הנה, הכבישים, בוא נער אותם. יאללה. מה שנפשי. כולה 3 כבישים. יאללה. יאללה, אתם תבואו, אני רוצה להראות לכם לגבי. אתה תמות כל הדברים לא טובים. עדיין, נשלח אותם. עוד של אחד. תמות אתה. תמות. אני לא יודעים הכי טוב. עכשיו בוא נעוש את זה. זה היה מאוד קל, כי זה הרמה הראשונה של הכבישים. כדי להקיף בלי ללחוץ על הדברים, שלוחצים F, זה מתקיף אוטומטית. בוא נלך לסבן, אני חושב שיש לי הרגשה שיש שם ביפלו. זה נראה לי כמו סבן טובה. אם יש שם ביפלו, אנחנו האנשים עם הכי הרבה מזל שיש. כי בינתיים אני לא רואה שום ביפלו. אם יש קקי, אז יש ביפלו. איפה הקקי הזה? הקקי של הביפלו היא מאוד מאוד מסווה את עצמו. אולי יש פה החלק הזה. נו כבר, קקי, יפי בישר. קקי הוא צריך לקרוא לו בעדינות הקקי. אם יש קקי אז יש ביפלו. אז אין. חבל. אם היה ביפלו, היינו כל כך הרבה מזל, שאני לא מבין. באמת. זה על המקום הראשון. על היום הראשון מוצאים ביפלואים בעולם רגיל. אני לא מדבר על עולמות שמוסיפים להם ביפלו, אני פשוט מדבר על עולם רגיל. זה היה בסדר, 5 סנטים. אבל אני מדבר על עולם רגיל לגמרי. אם זה היה קורה, היינו האנשים אחרים במזל. זה מלא מזל. ביפלו לפעמים לוקח לי כזה. הנה רואים? עכשיו היא הלכה, ויכולה לנו את כל התותים. הציפור המטומטמת הזאת. או, לא חושב תותים, נכנסה ושכחה לאכול. לגנוב בה. אוקיי, יש לנו את זה. או, הנה, נכנסה פנימה, תחדם מאיתנו. נכנסה פנימה ולא אכלה את זה. בורק אותי לא טוב. היא לא מבינה שצריך לאכול את התותים. כן, אנחנו נמשיך ללכת פה. נראה מה יש לראות. אבל אם אתם לא יודעים, המפה הזאת בצד זה מוד. אין את זה בדונט סטארט רגיל. אין. אז אם אתם חושבים לעצמכם שבדונט סטארט יש את המפה הזאת ברגיל, אז לא, אין אותה. עוד סבנה! אוקיי, אבל צריכים לדרוע בסבנה. את זה. יודעים מה? בואי נמשך את גזר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, יותר. אוקיי, בואו נוכל להתחיל להתמלא. מה זה משנה? להתמלא. אוקיי. אנחנו מוכנים לעוד יום ארוך של משהו. אוקיי. כן. בחיים אל תאכלו את זה. זה יהרוג אתכם. אבל אני לוקח את זה בגלל שאם אני שם את זה בתוך, אם אני מייבש את זה, אז יותר טוב לתבשילים. אז אני לוקח את זה, ואם אני אצליח לעשות את הליבוש, שאני לא, אז אני אכין את הליבוש, ואני אייבש את זה.
עוד שנייה, עוד תכף. עוד מלא זמן להם. בבקשה. הנה, תאכלי קצת. בוא נראה מה אומר. הוא nice and comfy, כמובן. ולפה על הצד. הנה, אוקיי. ובלילה חייבים לעשות מדורה. אין כזה דבר אנחנו לא עושים מדורה. או שאנחנו עושים לפיד. יש מלא דרכים לעשות, אבל צריך שיהיה אור בלילה. כי אם אין אור, מתים. כי הגרו הורגת אותך. הגרו, קוראים לה גם הגרו, וגם, שכחתי. אני אומר, או שאני אומר פה, בכתוביות ענקיות שמחסות את כל המסך, אני אכתוב איך קוראים לה. כן, זה מה שאני אעשה. אם אין, אני שקרן. בטח לא יקרה. אוקיי, בוא נראה אם הביפיידר שלנו יהיו פה היום. בינתיים אין שום סימן. אוקיי, בוא ניקח את האבנים האלה. לפעמים קשה, בעולמות הראשונים שאני עושה, מאוד קשה למצוא פלינט. לוקח לי איזה 3 ימים למצוא פלינט. אבל עכשיו, אני פשוט צורך בפלינט. יש לי איזה 8 פלינט על היום השני. זה מצוין. אנחנו פה נעשה בית טוב מאוד. ליד ביפלואים, שאולי נמצא פה ואולי לא. בביפלואים. אני אומר ביפלואים. ביפלואים. כן, נקרות את זה, נשיג עוד 2 פלינט. ניקח את הנייטר הזה שלא צריכים אותו בשום דבר. לא, אין שום פלינט בינתיים. אני אקח עוד אלה. אני בטח סבנה גדולה. ועכשיו, אוי, מה קרה? מה קרה? אוקיי. קצת לגי לשנייה. חלתי שפה אני צריך לקרוס עליו. ביפלו! ביפלו! אנחנו יודעים לפעמים מכינים את הבית שלנו, זה ברור. אוי, אל תדאגו, יש לי. להוריד נשק. להוריד נשק ליד הביפלואים, הם מאוד מוצבנים כשיש מישהו עם נשק לידם. ואז הם מפליצים לרוב ככה ועושים קקי. כן, תפליץ, אני רוצה את הקקי. יש גם מערה פה, זה מקום מאוד טוב לעשות. אבל אנחנו צריכים פה ליד זה, אנחנו רוצים שזה יהיה בית טוב, צריך אזור עם מלא אבנים. זה מס. כי בלי אבנים אי אפשר להכין מכונות. ובלי המכונות שמכינים מכונות, אי אפשר לעשות כלום במשחק הזה. אז אי אפשר להכין בזאבים שבאים ביום 10. כן, ביום 10. אבל אני רואה פה הרבה אבנים, אבל אני לא רואה אזור אבנים. שזה די מטריד. אבל יש פה. ייי! בוא נעבוד את זה עכשיו. זה מביא, זה דרך מאוד קלה להשיג עצים, הם מיוחדים כאלה, שהם עצים חיים כאלה, שאפשר להכין איתם מלא דברים. אוקיי, הנה מאחז זרזירון קטן שאמר לנו על הזהב, יופי, שהכבישים לא אוכלו את הזהב. את מי המורגים? יש! קרב ענקי בין הכבישים! בוא נראה מי ינצח. הם הולכים להרוג את זה! זה כמו תחרות הכבישים אין סופית, אנחנו נעזור לו. תמות, אתה תמות. סיד, זה מצוין. איזה התחלה טובה של העולם הזה. זה העולם הכי טוב. אוקיי, בוא נתח חצי. מזל שאתה לא אוכל סילק. אוקיי. תודה לכם, חזירים. אנחנו נעזור לכם בשעת צרה. פעם הבאה, אם בכלל נראה אתכם פעם הבאה, או שאנחנו נהרוס את הבית שלכם. ועשינו את זה בלילה. נראה איך מלא. אז אני לא אהרוס. אוקיי, יש לנו פה יער טוב להשיג עצים. זה יער מצוינת. אולי אנחנו נמצא פה אזור אבנים. אני אומר אזור אבנים, אבל אין אזור אבנים. נו כבר, אזור אבנים. איפה פה אזור אבנים? בואי פה אזור אבנים. איפה הייתה אזור אבנים? מה זה? כפר החזירים. ואני נמצא פה את מלך החזירים. אתם יודעים איזה מטומטמים החזירים האלה? הנה מלך החזירים! וואו! בוא נראה מה הוא אומר.
הוא מסריח, אבל הוא חמוד, אני רוצה אותו. זה היה יותר מתחיל ממה שציפיתי שזה. סליחה לכל האנשים הקטנים שהיו פה. אוקיי, אבל כפר חזירים עם מלך חזירים כל כך קרוב לסוואנה. בסוואנה יש בפלואים, ויש חזירים, ויש הרבה מאוד עכבישים, שזה כן אחד שהרבתי אחד. מה שחסר פה עכשיו זה אזור אבנים קרוב. הנה עוד עכבישים. רואים איזה מזל יש לנו? פשוט לא יאומן. פשוט כל כך הרבה מזל יש לנו בעולם הזה שאני כמעט ולא רוצה להרוס אותו. זה רעיון טוב. הנה עוד אבנים. יופי. אני לא ארוס את זה עכשיו. יש פה קברים. זה יפה. נשים את זה על המפה שלנו. אוקיי, זה מצוין. בואו נתחזק מכאן. זה עולם הכי טוב שהיה לי אי פעם. ואנחנו בטח נצטרך לסיים את הפרק עוד שנייה, כי יש לנו עוד 3 דקות עד סיום הפרק, אז תתכוננו לסיים את הפרק. תתכוננו נפשית. תאמרו לעצמכם, אני מת על האיש שעושה את הפרקים האלה. אני רוצה את הפרקים שלו שוב. אם אני לא אראה, אני לא אראה. ואני אמשיך עם החיים שלי כרגיל. אוקיי. התחלנו פה, אין פה כלום, שום אבנים, שום דבר. אוקיי. אולי אין לנו מזל בצד השני של הדרך. אולי. וואו. עוד בית חזירים. מלא בתי חזירים. זה כאילו עיר החזירים. זה ממש... אוקיי, בוא נחליט בטורצ'ים. אוקיי, אנחנו עושים פה ליל טורצ'ים. זה בסדר ליל טורצ'ים. אין לי בעיה ליל טורצ'ים, רק שלא יהיו חדשים באזור. זה בטח מה שיהיה. אוקיי, את אני שם פה. בשביל מה אני צריך את זה? אוקיי. היי מלך חזירים. באת לכם את מלך חזירים יושן, מה זה חמוד? לא. איזה חמוד. מלך חזירים. כן, הוא עדיין מסריח. משתתף בצערך. איזה מזל שלנו דברים להריח מהמחשב, כי אז היינו מתעלפים מסריחו. זה לפי מה שהוא אומר. לא יודע מדהות תמיד מהחזרים האלה. בשנייה שאני בא, הם מחבים טוב.